שלום, השעה 7:15 ובינתיים אני לבד, יש סימנים של דרורה באזור, אני מקווה שאני אלמד מישהו ולא אדבר לעצמי, אז אני אחכה עד שמי שיכול להיכנס, שיכנס. בכל אופן אני מאוד שמח שהיום אני מלמד בזום ולא צריך לצאת מהבית, וזה יתרון גדול של הזום, אני מאמין לכולם. אז נחכה, בינתיים אולי נשמע מוזיקה עד שתבוא. לחיים. חשבתי על זה, ייתכן שהשעה אולי עדיין קצת מוקדמת לחלקכם, חלקכן, אז מהשבוע הבא אנחנו נתחיל 7:30, נקווה ככה שכולם יהיה יותר קל. אהלן, זמירה. הלו. פשתי וג'יתי. אהלן, אהלן. בינתיים, מה שנקרא תת התת. זה בצרפתית, זה ראש בראש, כאילו, אחד ואני. אני החלטתי שיכול להיות שבאמת השעה קצת מוקדמת, אז מהשבוע הבא נעשה 7:30. מה את חושבת? אין לי בעיה, אני בסדר בשבילי, כן. אני חשבתי גם לך יהיה יותר נוח גם. כן, בסדר, למה הם לא הגיעו? גם להם קשה השעה? יפית אמרה שלא תגיע, ומישהי אמרה שתגיע באיחור, לא יודע, מי שבא... ודבורה פה? דבורה פה, אבל היא עדיין מסתתרת. המיקרופון והווידאו של הסגורים. הנה דרורה, וינק, מה קד אסמה? לא שומעים. מיקרופון. לא שומעים, הוא עכשיו שומעים. היי, חסק. חסק, אני אשמע על חסק אלחלו. תודה. הלא ביקר. انت مني حسك اي جنجل. تعيشين لا يخليكي. طب انا ما امين ش استرف انا لو ايت رصش. تن باتن بزمان ده مزيان. طب انا اليوم רוצה שנלמד מזמן לא למדנו עוד חדשה. והאות הזאת هي האות ק. תפתחו בבקשה עמוד 77 בספר. שלא יהיה ברגע, תבינה? שלא יהיה ברקע. 77. תודה, גילי. בבקשה. 77 בלן אלעדו. אה. אתם יודעים מה זה 77? כן. זה אבו 77. יש לו 77 רגליים. הרבה רגליים. הרבה רגליים. כן. אבו 77. כן. אני לא יודע אם מישהו באמת ספר את הרגליים, אבל בוא נגיד ככה. טוב, אז תשימו לב איך נראית הכף, אוקיי?
יש לה בעיקר שתי צורות. הצורה שהיא מחוברת או בתחילת מילה או באמצע מילה, בצורה אחרת כשהיא בסוף מילה, מחוברת או לא מחוברת, יש לה אותה צורה. תסתכלו בחלון השני, באיפה שכתוב דפוס, שימו לב שאין כמעט הבדל בין דפוס לכתב יד, יש איזשהו תחכום לגבי כאילו סופית, הסופית בכתב, שימו לב, זה כאילו מעין צורה ויש בתוכה המזה. תסתכלו על הדפוס, תחילת מילה, אמצע מילה שזה זהה, סוף מילה מחוברת, יש לה איזושהי צורה ויש לה המזה כאילו באמצע, וסופית בלתי מחוברת אותו דבר, נראית אותו דבר, כאילו יש המזה בפנים. אוקיי, עכשיו תסתכלו על הכתב, אז תחילה באמצעית הן זהות והן זהות למעשה לדפוס. עכשיו לגבי סופית מחוברת ולא מחוברת, יש מעין חילזון כזה, משהו, מעין דבר כזה שמסתובב. האמת היא שאני בשבילי זה חדש בספר הזה, אני תמיד כתבתי גם את הכף הסופית כמו בדפוס, כלומר מעין זווית כזאת ובתוכה המזה. אז בואו נגיד את שתיהם נכונות, אני שלמדתי ערבית וילדותי לא היה הדבר הזה עם החילזון, אבל מי שרוצה בבקשה. עכשיו יש איזשהו משהו כזה מיוחד, כשאחרי הכף בא אליף או לם או למעשה או כף נוספת, שזה קצת זה, שימו לב איך הצורה של הכתב. אוקיי, בדפוס לא משתנה שום דבר, דפוס זה אותה צורה, אבל בכתב גם זאת אופציה, זה לא חובה, זה נראה כאילו יותר קל אם אני לא רוצה להרים את העפרון מהדף, כן? כי שימו לב, את הקו בתחילת מילה ובאמצע, אני אראה לכם, אני עשיתי קצת תרגולים, ואני רוצה שתראו מה הכנתי. שימו לב, תסתכלו לכיתוב פה, הכף הזאת, איך אני כותב אותה, בדרך כלל אני לא בא, שימי לב בבקשה, דרורה, אני לא בא ככה וממשיך ככה, אלא אני עושה את זה שני חלקים, בהתחלה זה, ואחר כך אני שם את המכסה, אני אראה לכם פה, כאילו זה קו, ואחר כך אני שם את הקו שמעל, את הפרגולה הזאת, אוקיי? לא בבת אחת. עכשיו, כשאני עם קו עם א', או קו עם ל', אז זה לא רק ככה, אלא אני מחבר, אז אני עושה כדי שאני לא ארים את היד מהדף, אז אני עושה ככה, מסתובב, עולה למעלה ויורד למעלה. אוקיי? אני אעשה את זה פה כף עם א', אתם רואים, היד שלי נשארה על הדף כל הזמן. אוקיי? זה משהו, שוב, איזשהו יתרון כלשהו. אוקיי. עכשיו שימו לב לדפוס, זה כמו שכתוב בספר. זה, הכף הזאת היא כשהיא חופשית, כשהיא בסוף מילה ולא מחוברת, תסתכלו עליה פה, ותסתכלו כשהיא מחוברת, אותו דבר. שימו לב, מחוברת או חופשית, אותו דבר, אותה צורה. עכשיו, בדפוס אין לנו את התחכום הזה, שכמו כף א' או כף למד, אין לנו את התחכום הזה, זה נשאר אותו דבר. כלומר, יש לנו רק שתי צורות. את הצורה הזאת כשהיא חופשית, אוקיי? והצורה השנייה כשהיא מחוברת, אוקיי? אני מקווה שאתם עוקבים אחריי, כי אני מסמן פה. אוקיי? אז זאת הכף, אוקיי, שהיא חופשית, וזאת הכף שהיא מחוברת, ויכולה להיות בתחילת מילה, או באמצע מילה. לא משנה, זה אותה צורה. אותו דבר לגבי הכף
בכתב יד, אוקיי? זה בתחילת מילה, וזה בסוף, ככה, אותו דבר. ואם תרצו, אז עושים את זה גם בצורה הזאת. אוקיי? לא חובה, אפשר לעשות את זה ככה. בסדר? יש שאלה משהו? דרורה, את איתנו, כי את צריכה להסתכל במסך, כי אחרת תעבדי אותי. אוקיי, אני שואל אם מישהו, מישהי יש לה שאלה. אם לא, אז אנחנו אני סוגר את הדבר הזה, ואנחנו נתחיל נחזור לספר. אוקיי? פה הוא נותן דרך הכתיבה בסעיף 2, הוא אומר בהבדל מהלם, הלם הסופית גם יורדת למטה, שהיא אות שרה, הכף היא סופית, היא אות רחבה. איפה אנחנו? עמוד 77. נו כן. אחרי החלון כתוב דרך הכתיבה. כן, אני רואה. אוקיי. עכשיו, שימו לב לצורה הזאת של התחכום הזה, כשהקף היא מתחברת אחריה לאלף, ללם, או לקף אחרת, איפה סעיף 4 כתוב, קף המתחברת לאות גבוהה, כמו אלף, נם וקף, נוטה שמאלה. תרצו, בבקשה. אבל פה היא לא נוטה בכלל. סליחה? פה היא לא נוטה. מה שמראים. לא, לא, הוא קורא לזה נוטה, שימי לב. לא נוטה. יש פה ארבע מילים. כן. מתחילים עם קאנה. קאנה. ושימי לב איך קאנה, בהמשך, כתובה בכתב יד. זה מה שאמרתי לכם, מה שציירתי לכם בדף הפתוח. קאנה. אוקיי, את הקו, כאילו מדביקים אותה לאלף. אוקיי, משהו כזה. אבל שוב, אני בעצמאותי לא כתבתי את קאנה בצורה הזאת, כתבתי אותם כמו בדפוס. שלום יפית, ברוכה הבאה. קול. תתחי בבקשה עמוד 77. אחר כך קול. אנחנו באות חדשה, שהיא האות קף. קול. קול, ואחר כך דוקן. האות קף, אוקיי? אני אחזור על מה שכתבתי בכתב יד, אוקיי, לכבוד יפית. יפית. אז שימי לב יפית פה. אני פה הדפסתי, זה הדפסה, אני יכול להדפיס אגב בערבית, אני אולי בשלב יותר מאוחר, כשיהיה לכם יותר אותיות, אני אראה לכם איך תצליחו להדפיס בערבית, מהמחשב על ידי מקלדת וירטואלית. אתם לא צריכים מקלדת אמיתית. בטלפון גם כן זה קל מאוד לעשות את זה. אז יפי, שימי לב, זאת הקף כשהיא באה חופשית או כשהיא באה בסוף מילה והיא לא מחוברת. זאת הקף שהיא נראית בתחילת מילה או באמצע מילה, אוקיי? ואני פה, אני מראה איך כותבים את זה בתחילת מילה, אומצע מילה, אנחנו לא כותבים את זה ככה, כי זה מבלבל, עושים ככה, סליחה, עושים ככה, ואחר כך מוסיפים את הקו, את הפרגולה, אוקיי? עכשיו בסוף, כשהקו, אחרי הקו יש אליף, עולם אפשר לכתוב את זה בצורה הזו. כלומר, ואז אנחנו לא צריכים להרים את היד מהדף, וממשיכים ככה. זה כף א' וזה כף ל'. שוב, לא חובה, אפשר לכתוב את זה גם ככה. אין שום בעיה. גם זאת צורה מקובלת, כמו שהכף נראית בתחילת מילה, באמצע מילה, אפשר לעשות את זה אותו דבר כשאחריה באה לם או א' או כאן, אוקיי? בואי ננסה, בבקשה, דרורה,
בסעיף 4, אמרנו המילה הראשונה היא... איפה סעיף 4? סעיף 4, איפה שכתוב דרך הכתיבה, יש 1, 2, 3, 4. נכון. 4, יש 4 מילים, את רואה? אז זה כן. אה, כן. אתה רוצה שנקרא את המילים? בבקשה, כן. קאנה. מצוין. קונה. לא. קול. מצוין, קול, מצוין. דוקן. דוקן. פעם, את רואה שעל הקף פה יש שדה עם פתחה. דוקן. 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 מצוין. את ה... במילה קול. סליחה? במילה קול. כן. האות השנייה היא למד. נכון. היא דומה לקף רק בלי ה... כן, היא לא רק, בערך, הקף היא יותר רחבה, אוקיי? והיא לא יורדת מתחת לשורה. למ פה היא נמוכה יותר, אוקיי? אין בתוכה המזה, והיא שרה יותר מהקף, אוקיי? זה אליבי הפונט הזה, יש כל מיני פונטים איפה שבאמת ההבדל הוא יותר ברור, הלם יורדת יותר למטה והקף היא יותר רחבה, אוקיי? כל פונט הוא שונה מפונט אחר, זה מה שהפונט שמשתמשים בו בספר הזה. אוקיי, אז קראת את זה נכון, דוק כאן, אוקיי, והמילה האחרונה? בנקוק. על האות האחרונה יש פתחה. רגע, בן, בן, קו, בנקוק. בנקו, ועל האות האחרונה כף יש פתחה. בנקוקה. בנקוקה. הבנק שלך? נכון מאוד, בנקוקה. ואם זה בנק שלך, זה בנקוקי, אוקיי? אין לנו הרבה מילים שמצאת פעמיים, אבל קראת את זה נכון. יפי, תנסי לקרוא את ההמשך של השורה הזאת, כן? בסעיף ארבע. בנקוקה. קאנה. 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 קאנה, מצוין. קאנה. קולה? על הלם יש לנו רק שדה, בלי כלום, כשבלי כלום זה אומר כאילו עם סיכון, עם שוונח אבל כפול, אז מה עושים? זה קול. קול. כמו יהודי, כן, זה כאילו שדה על הסיכון, אז זה נשמע לא קרא קול, קול, כן? תמשיכי. האות הראשונה היא דה. יפה מאוד. דו. דו, יפה. דו. דוקה. דוקה. פן. דוקן, מצוין. מצוין. אוקיי, והמילה האחרונה? האות הראשונה היא בה. נכון. בה. אני לא מזהה את האות השנייה. את לא זוכרת את החמישייה עם הנקודות. זה זה? לא, לא. עכשיו עשית פשע. זה נון? רגע, זאת נון? נון, יפה. למה דל זה פשע? כי דל בכלל, קודם כל אין לה נקודה. דבר שני, היא לא מתחברת. כלומר, כמה דברים ביחד. כן, לא, הכיתוב לא כל כך ברור. אוקיי, בסדר. בנו. לא, על הנון יש סיכון, כן? אוקיי. בן. בנקה. בן, תמשיכי עם בן, שימי בכיס שמאל. בן. בנקו. האות שאחריכן. בן. בנקו. בנקו, ויש לנו עוד אות בסוף.
מה זאת ההי? לא. זה אותה אות שלמדנו היום, לומדים היום. נכון? כן. יש לנו אותה פעמיים במקרה, אחת אחרי השנייה. בנקוקה? בנקוקה, נכון. בנקוקה. עכשיו, אחרי שסיימת... ככה היא נראית בסוף? כן, ככה היא נראית בסוף. אמרנו, יש סורה, שימי לב בחלון למעלה, איפה שבתחילת הדף, שיש לנו בדפוס ובכתב. יש לנו שתי צורות לקף הזאת שהיא בסוף מילה, אוקיי? אליבי הספר הזה זה מעין חילזון כזה, אבל אפשר לכתוב את זה גם כמו שבדפוס, כאילו קף כזה עם המזה באמצע, אוקיי? למה כל אות נראית שונה בהתחלה, באמצע ובסוף? מה לעשות את החיים מעניינים, אחרת היה משעמם. נפעיל את המוח. לא, אני אגיד לך למה. באמת לעומת נגיד שפה כמו עברית, כמו אנגלית, אוקיי? שבהם אנחנו כותבים אותיות אחת ליד השנייה, אוקיי? פה האותיות מתחברות אחת עם השנייה. וקשה לכתוב, תארי לך שאני רוצה לכתוב את הכף הזאת, עם ההמזה באמצע בתחילת מילה, איך אני עושה את זה? צריך למצוא משהו שהוא יותר קל, אבל בכל אופן... כן, גם האנגלית מחוברת באותיות... לא, מעט מאוד, היא לא... את יכולה לכתוב אנגלית אות ליד אות, אין בעיה. נכון? ואם את מחברת, את לא משנה את הצורה, כלומר, את יכולה לכתוב. פה לא משנה, אני... אם את רוצה, אני אכתוב להם מכתב, אני כל פעם כותב... לא נראה לי שעכשיו... זה סתם מעניין אותי מה עומד מאחורי זה שכל אות... נכון, נכון. הסיבה העיקרית שכנראה רצו למצוא דרך יותר קלה כשכותבים את זה במחובר, אות עם אות, שיותר קל להמשיך עם העברון מבלי להרים אותו כל פעם. כנראה שזאת הסיבה. זמירה, בוא ניקח את הסעיף 5 למטה. למעלה יש דוגמה, אז בדוגמה כתוב ביקה. נכון, זה לעומת, לעומת בל. וזה עונה לך אולי יפית. תראי את הצורות השונות כדי לא לבלבל. בכל אופן, בדפוס, אנחנו בעיקר נקרא רק דפוס, אין לנו הרבה הזדמנויות לקרוא כתב יד, אז תמיד הקף בסוף מילה מחוברת או לא מחוברת, יש לה כזאת המזה באמצע. אוקיי, לעומת הלם שאין לה כלום, היא נקייה. אוקיי? עכשיו תקראי בבקשה את הדוגמאות. ניו יו ניו יורק. מצוין. טרקטור. טוב, זה קצת בעיה שיש את המילים ליד, אז אתה מבין את המשמעות. לא, אבל אני רואה שאת משתדלת לקרוא מבלי כן, אני משתדלת. כן, אני מוכה, משמה. קנדה. יפה. פה זה... אילק טו אלקטרוני. אלקטרוני. אלקטרוני, כן. אלקטרוני. כן. טוב, זה באמת מילים קצת... כן, מזוהות. דוקטור. דוקטור. נכון. קובה. נכון. נכון. תהפכו את הדף ל-78. צריך לקרוא משהו שאתה לא רואה את הפירוש. כן. טוב, יש פה מילים אולי לא כל כך קלות, אבל ברורה. כן. את איתנו בעמוד 78? ב-78, 1. כן. עכשיו אני מבקש רק תגידי לי איפה את רואה כאן.
במילה, מילה ראשונה, איפה את רואה כאן? באות השנייה. יפה מאוד. במילה השנייה? גם באות השנייה. יפה. מילה השלישית? באות הראשונה, ועוד פעם אות ראשונה, ואחר כך אות אמצעית. לא, זה אות שלישית. טוב, אין אמצעית. אוקיי, מצוין. אוקיי, תקראי את הסעיף שני, איפה את רואה כאן? כמקום שני. וזהו? יש גם בסוף. נכון. אז גם האות השנייה וגם האות הסופית. במילה הבאה? הבאה אין כלום. מצוין. הבאה? אחר כך ראשונה. יפה, הבאה? גם ראשונה, ואחר כך השנייה, ואחר כך הראשונה. אשתידת, אשתידת. אוקיי. אני רוצה לשאול שאלה. בהחלט. בסעיף אחד, במילה השלישית. כן. למה כשזה מתחיל, זה מתחיל ככה ולא ככה? ולא מה? תראי, באות השליש, במילה השלישית, כן. הצורה הזאת ש, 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 של הקה, בהתחלה היא בדיוק נראית כמו שהיא באמצע, אני אראה לך איפה יש לנו. במילה השנייה, בשורה הראשונה יש לנו באמצע. נכון. אז בהתחלה, שימי לב, זה נראה בדיוק אותו דבר. עכשיו זה בדפוס, אני הראיתי לך, כשהייתי כותב את זה, אז אני לא כותב את זה ככה, אלא ככה, ואחר כך אני מוסיף את הפרגולה. יש פה מילים קצת... יפית, תקראי את המילה השנייה בסעיף הראשון. את המילה השנייה? זה לא ממה יקירתי, זה סוכון. את רואה שזה סגור. כן, לא, אני לא. איקסר. מצוין, איקסר. יש לך ניחוש פרוע, מה זה? הרבה. זמירה. איפה אתם? אנחנו בתמרין אחד, סעיף אחד, מילה שנייה, המילה היא אקסר. אקסר זה יותר. כתיר, לא. אקסר זה יותר, אוקיי? מה זה אקסר? אקסר זה להרבות. זה גם מאותו שורש. להרבות. אוקיי, להרבות. יפי, תקראי את המילה שאחריכם, שזה... לא כל כך מסובך. קביל. בלי להמשיך את קביל. לא, את הקה את ממשיכה, ואת הבא את נותנת לה ככה במתותה. אבל זה באמת זה מתותה, כי אין לה... לא, את אומרת קביל. קביל. קביל, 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 אוקיי. יפה, עכשיו בסדר. קביל זה כמו קביל בעברית. מילה הבאה גם דומה לעברית מאוד. קביד. שוב, אני מבקש, אם יש תנועה ארוכה, את מעריכה. אם אין ארוכה, את עושה את זה קצר. כביד. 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 מה זה כביד? כביד. כביד. תראו איזה... עכשיו מילה אחרונה שהיא קצת קשה. בואו נראה איך תתגברי על זה. מילה ראשונה... למעלה יש, המילה הראשונה זה שתי אותיות למעלה, כי אם זה שתי אותיות אני זה... אני מדבר על המילה האחרונה בסעיף. כן, אבל המילה האחרונה, האות הראשונה איתה. את מתכוונת האות הראשונה במילה? האות הראשונה. זה תא, נכון. תא, תנה. עכשיו יש לנו פה שדה, את זוכרת מה זה שדה? כן, זה סוכון, ואז זה... יפה, אוקיי, אז בוא נראה. תנק קור. למה הוא? זה פתחה, פתחה. כן, זה קשה.
תנקרה? תנקרה, תנקרה, יפה מאוד. תנקרה זה בעיקר הכוונה להתחפש, כאילו מסיבת תחפושות, אבל יש לזה עוד איזושהי משמעות. ינקור, ממילת ינקור. ינקור, נכון, יפה. תנקרה, יש לזה גם משמעות של ינקור, כלומר, נגיד אני רואה אותך ברחוב ואני עושה... מתעלם, מתעלם. התעלמתי כאילו מן ינקור, בדיוק. אוקיי. זמירה, תקראי... לא מודה, לא מודה, הוא לא מודה, גם, ינקור, לא מודה. נכון, בערבית זה לא בדיוק אותה משמעות, אבל נכון. זה באזור. באזור. אז מירה, תקרי סעיף 2, בבקשה. רקיק. רקיק, נכון, רקיק זה רך, רך. רקיק. רקיק. רקיק, כן. הלאה? מה אותה שנייה? לן. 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 לן זה לא... לכן. סליחה? לא, זה לן זה... לכן. לעומת זאת. לא, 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 לא. לא לכן? לן אכזב בעד. כלומר, אני לא אשקר יותר. לם אתי, לן. יש לן ויש לם, שהן דומות ב... אז מה זה הלן הזאת? לן זה בכלל לא. בכלל לא? כן. אוקיי, אוקיי. אחרי זה כי... מילה הבאה? כי... זה את בטח יודעת מה זה. כי... ב... כידב. כידב. שקר, לא? נכון, כידב. ככה צריך לקרוא את זה. כידב. אנחנו... אסור לנו ככה להתמהמח כידב, אין לנו, יש לנו סיכון פה. הלאה? כידב. כידב. כהין. כהין. תאריך את הקו ותקפה. כהין. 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 כהין, מה זה דומה בעברית? כמו כהן, כהן. יפה. כהין זה איש דת. זה בדרך כלל יכול להיות נוצרי, בעיקר נוצרי. נדמה לי אפשר להגיד את זה גם על מוסלמי, אבל בדרך כלל לנוצרים, אנשי דת קוראים להם כהנה. כהנה. אוקיי, המילה הבאה חמודה. נוקת? נכון. מה זה נוקת? מה זה נוקת? נוקת? בדיחות. לא ידעתי. נוקטה זה בדיחה, אוקיי? בדיחה זה נוקטה, אחכי לק נוקטה. אוקיי, גם יש לזה עוד מילה לבדיחה, זה חוקה, אבל בדרך כלל אומרים נוקט, נוקטה. אוקיי? איזה עוד מילה לבדיחה? פוקה. פוקה? פוקה. קשה. כן. אז יותר טוב נוקטה. גם היהודים אומרים נוקטה, אחכי לך נוקטה. אומרים נוקטה. סבבי נוקטה. אומרים סבבי ישון נוקטה. נכון, ישון נוקטה. ואחרון זה קון. מה זה קון לדעתך? תהי. קון זה ציווי. אוקיי? כאן ומכאן היו היה. כאן הוא מכאן על אללה תקלן. יפה. מה זה על אללה תקלן, את יודעת? אלוהים שנשען על הגזע. לא, לא. על אללה, על אלוהים אני נשען. נשען. כשאני מספר סיפור, כאילו אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל אני נשען אלוהים, כאילו אלוהים יעזור לי. כאן הוא מכאן על אללה תקלן. תקלן. באמת מתחיל... כאן הוא מכאן על אללה תקלן. כאן הוא מכאן על האללה ולתקלן. לא ולתקלן, על האללה תקלן. על האללה תקלן.
כן, על אלוהים אני נשען, או הישענות, על האלוהים ההישענות. אוקיי, דרורה, תקריא את ארגין 2 בבקשה. זה, נו. לא, לא, תרגיל 2, בסדר? 2. איפה תרגיל 2? הנה. לקי. לקי, יפה מאוד. זה לך. תסתכלי אליי, תסתכלי אליי. בוא ננסה להטות את זה לכל הגופים. אם אני אומר... לקה, לא, לא, לקי, לקה. לא, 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 רגע, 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 אחתי. אם זה בשבילי, איך אני אומר? לי. לי, יפה מאוד. לך? לקה. רגע, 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 תני יחד איתי. לך? לך? לקי. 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 אוקיי, לא? לאו. מצוין. להי. לה. לה. לי, לקה, לקי, להו, לה. לנו? לנו, לנה. מצוין. לכם? לכם? להום. לכם? להום. לא, לכם זה לקום. לקום. ולהם זה להום. להם, להום. אוקיי? כן. זה חשוב. אוקיי, הלאה. קר. קר זה מקצוע, אבל האמת היא לא כל כך משתמשים בזה. זה מטורקית, קר. אגב, מזה בא, אתם יודעים, כל מילה שמסתיימת בחנה, זה מקום שעושים בו עבודה. חנה, צ'י חנה, קר חנה. נכון. עכשיו, קר, קר זה עבודה. נכון. אז מפה באה המילה קר חנה, שאנחנו נתנו לזה... משמעות אחרת לחלוטין. למעשה קרחנה בטורקית זה אומר מפעל. זה מקום שיש בו עבודה. אבל גם שם כבר שינו את המשמעות לסליחה לבית זונות. זה אומר קרחנה פה אצלנו. אבל קר באמת קר זה עבודה. תמשיכי. זה עכשיו אנחנו... בוקר. בקר, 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 בכור, בכור. בכור, נכון. פשוט אנחנו צריכים להתרגל שבערבית אין א, יש או א, או אי, או או, אוקיי? ועם סיכון, הסיכון זה בקר, בקר, כמו מסר, כמו אהל. קשה לבטא בצורה נוחה שתי אותיות עם סיכון אחד אחרי השנייה, אבל כמה שאפשר נצטרך לעשות את זה. בקר. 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 לא בקר, בקר. בקר. לא, בקר. גם על הקף סיכון. אני יודע את זה קשה. טוב, תקריא את האחרון. בל רק. בל רק. סליחה, עוד פעם. רגע. בל. לא, לא. זה אחרי הבא, מה יש לנו? זה לא... אליף. אליף. אז זה בא. בא ארוך, נכון? ברק. ברקה. קה. ברקה. ברקה. אתם יודעים מה שמישהו עשה עבודה טובה, בערבית אומרים, ברק אללה ביק. אוקיי, ברק אללה ביק. כאילו ברך אותך אלוהים. ברק אללה ביק. ברק אללה בינה. כן, ברק אללה בינה. טוב, יפית, תרגיל 3. כן. תקריא בבקשה את השורה העליונה. שורה העליונה. אי, איק, איקסר. אוקיי, איקסר. אמרנו משהו, זוכרת מה אמרנו, מה זה איקסר? אמרנו שזה להרבות. להרבות, יפה מאוד. אגב, יש פה משהו ש... סליחה. יש משהו שרציתי שתדעו, יש לנו פה למשל כביר.
ניקח את ה, את ה, את השם תואר הזה, כביר. עכשיו, אם אני רוצה להגיד יותר גדול, מה אני אומר? אכבר. אכבר, יפה מאוד. עכשיו, אם אני רוצה להגיד הכי גדול, אל אכבר. אל אכבר, היי ידיעה, יעני שירון. כאילו עם היי ידיעה, אוקיי? طويل طويل الاطول الاطول هكذا مثلا بنقول יש اربعه احيم אז אומרים פלוני طويل אבל אלמוני اطول اطول انا من هو الاطول مين هو اخي جبوها اوكي اطول التصوره الزوت של كثير اكثر الاكثر اوكي אבל אם יש שניים או שלוש. שניים, אז אחד טוויל, שני אטוול. נכון. עכשיו תשימו לב פה איך, מה אומר המואזין בזה? אללה הוא אכבר. כן. האלוהים הוא יותר גדול, הוא לא, אפילו לא אומר אללה הוא אל אכבר, משהו הכי גדול. אללה הוא אכבר, הכוונה יותר מכל האנושים, אוקיי? אבל זה, הצורה הזאת, כתיר, אכתר. אוקיי, קליל, אומרים אקל, אוקיי? אקל, אוקיי? ג'מיל, אג'מל, אוקיי? אבל אחי אחי זה אל אג'מל, אל אכבר, וכו'. היי, הידיעה. כן. אוקיי, אז אכתר, אמרנו שזה להרבות, תמשיכי. כפי. כתיר, כתירת? מצוין. מה זה כתירת? הרבה. בנות. הרבה זה כתיר. כתירת זה בנות. רבות. כן, סליחה, אבל אני שאלתי אותה. אוקיי? כתיר זה הרבה. כתירה זה הרבה לנקבה. אוקיי? כתירת זה רבות. אוקיי? כאילו גם רבה וברבים, כאילו כתירה. תמשיכי. כתיר? כתיר, זה הרבה. כן. אוקיי, זה קטו? לאט לאט. קטו, זה עם סיכון או עם... כן, סיכון, סיכון, יקירתי, תמיד אם זה סגור זה סיכון. אני יודעת. אם זה כמו וואו קטנה זה רמה. עודד, אני יודעת, אני לא מצליחה לראות, בגלל שזה כל כך קטן, אפילו עם המשקפיים אני לא מצליחה לראות. מה את אומרת? וואו. היא משקפת, אני יש לי משקפת. אז רגע, אז מה? מה יהיה שתגדלי? אבל זה נורא קטן, הם קצת הגזימו. אוקיי, הכל הכבוד, באמת זה רעיון מצוין, הסוכית מגדלת. משקפת, מה לעשות? אתה רואה? זה לא שרק אני לא רואה, היא רואה את משקפת. להבדיל בגיל קצת. יש לי גם פיור. קאט? לא. קאוסר? קאוסר. קאוסר. זה שם של בחורה. אגב, זה שם של איזה באר מאוד מפורסמת ליד מכה. אוקיי? עכשיו, אני אשאל אותך, למה לא אמרת קאוסר? למה? כי יש למעלה פתחה. יפה מאוד, יש פתחה. כלומר, המבחן הזה, אם הוואו הזאת, האם היא אם קריאה, כלומר באה להאריך תנועה, או אם היא עיצור, פה אנחנו ראינו שלפני הוואו יש קה, ויש לה פתחה, אוקיי? עכשיו הוואו בכלל גם יש לה תנועה, אבל עצם העובדה שהאות שלפני הוואו אין לה ומה, אז אני בטוח שוואו היא עצור, כלומר צריך לבטא. אוקיי? אז המילה היא קאוסר, ואמרתי את זה נכון.
תמשיכי. מה זה קאותר? קאותר זה שם של בחורה, וזה שם של באר מפורסמת ליד מכה. נראה לי משהו שקשור למשקה שהוא היה פעם בעיראק, כמו קוקה קולה היה קאותר. גם כן, זה מעין משקה מרענן או משהו כזה. תרכיז. יפה מאוד, תרכיז זה ריכוז או רכז. אוקיי, תרכיז. ומילה אחרונה כבר קרה, כבר בעדה. זמירה, תקראי בבקשה השורה עכשיו אחריכם. רע כי בא. אוקיי, רע כי בא. רע כי בא זה רחב כאילו, אבל לעומת העברית שאנחנו אומרים רחב, אז אנחנו מתכוונים בדרך כלל על סוס או חמור או משהו כזה. רע כי בא בערבית היא על כל דבר שקיים, זה יכול להיות מאופניים, לחמור, לאוטו, למטוס, לרכבת, הכל זה רכיבה. רכיבה זה עלה על משהו, כלשהו, אוקיי? רוקב. שים קצת יותר דגש על הקב. רוקב. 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 כן, שוב, על הקב אנחנו מבטאים אותה קודם בסופון, רוקב. רוקב. את יודעת מה זה רוקב? רוכב. לא, נוסעים. נוסעים. ביחיד זה רכב אחד, רוקב זה נוסעים. שוב, זה נוסעים על אוטובוס, נוסעים על מטוס, רוקב. תרקתו. מצוין. יכול להיות שאת יודעת מה זה, מה זה תרקתו? עזבתי. מצוין. מצוין, תרקתו זה עזב. רכיבה. רכיבה, זה רחב, אוקיי. כנו... לא, זה לא נו. קבורה, קבורה. קבורה, אגב, אנחנו רגילים לחשוב שזה קברה, כגדל, בערבית ספרותית צריכים להגיד קבורה. קבורה, קבורה. זה גדל. קבורה גדל, יפה. גדל. רכיבה. עוד פעם, רכיבה, אוקיי, ו... ומילה אחרונה. רוקוב. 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 רוקוב זה עצם הפעולה, כאילו לרכב, אוקיי? רוקוב אלבאס, אוקיי. דרורה, בואו נקרא את אוצר המילים. المفردات ماشي كده איך קוראים לזה אוצר מילים? المفردات אני לא יודע למה החליטו שהמפרדה זה כאילו היחידת, היחידות, כמופרד זה ההפך من جمع שזה ברבים, אבל ככה קוראים לזה בספר הזה, מופרדה כאילו המילים הבודדות. ואיך אומרים רבים? جمع. جمع. מהמילה جمع. שמצטובים, באים גם, ביחד. ג'מע זה ביחד. ג'מע היום שישי ג'מע. שהם היו באים ביחד. יכול להיות ג'מע, יכול להיות ג'מע, יכול להיות ג'מע, הכל משהו שהוא ביחד. אגב, מה שאתם רואים עכשיו, תקראי את המילה בבקשה, דרורה. לא, זה עם כסרה. כיתב. כיתב. עכשיו פה אתם רואים בסוגריים, זה האות שעדיין לא למדנו, שהיא האות ג'ים. האות ג'ים זאת האות הראשונה במילה ג'מע. ג'מע זה ברבים, אוקיי? אז אותה מילה, עכשיו ברבים, תקראי. בגלל זה כתבו ג'י. כותב. עוד פעם תנסי. כותוב. יפה. כותוב. אבל בככה קוראים, זה אומרים כותוב. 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 עכשיו, כותוב. לשורש הזה יש לו הרבה מאוד מילים. כתב זה ספר, כותוב זה ספרים. כתב זה יכול להיות סופר, יכול פקיד. להיות גם פקיד, אגב. למשל, מכתב
זה משרד, מכתבה זה ספרייה, מכתוב זה מכתב, אוקיי? הרבה מאוד מילים בעלי משמעות מהשורש הזה. אוקיי, תמשיכי. למה, רגע, למה הג'ים באמצע? ג'ים, אני אומר שזאת אות הראשונה מהמילה ג'מח. ג'מח זה ברבים. אז הוא נותן לך את המילה ביחיד, ובסוגריים אומר לך, וברבים זה כותוב. ג'מח זה סך הכל. ג'מח, לא, ג'מח במקרה הזה הכוונה ברבים, אוקיי? כתב זה ספר, ברבים זה כותוב. אוקיי, תמשיכי. כלב... כן, אבל את המילה הראשונה קראת? כלב. מילה ראשונה. כלב. כן, הראשונה אוקיי. זה כלב. אוקיי, עכשיו ברבים? כלב. מצוין. שמתם לב שאחרי הכה ברבים יש למד א', לזכור, זה לא א' למד, הרבה פעמים מתבלבלים, תזכרו שאתם רואים את זה, תשאירו לעצמכם לא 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 לא, וזה תמיד למד א', אוקיי? הלאה? לא, לא. דו, דו כאן. ישדה. דו, דו כאן. ישדה, מה עושים עם השדה? דו כאן. מצוין. עכשיו תגידי את זה ברצף. דו כאן. ברצף זה דו כאן. אוקיי, דו כאן זה חנות. חנות. וברבים זה? דוקאקין, דוקאקין. עוד פעם? דוקאקין. למה דו? בהתחלה יש פתחה. דה, נכון. דקאקין. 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 יפה. אין הרבה מילים שיש בהם שתי הערכות, אגב, אבל כשמוצאים שתי הערכות, מעריכים פעמיים. זה דקאקין, גם את האליף וגם את היה. דקאקין זה חנויות. אוקיי, תמשיכי. הוא נק. על הלכה גם יש לי פתחה. הוא נקה. כן. מה זה הוא נקה? כתוב לך שזה שם. איך את אומרת פה? הונה. מצוין. אז הונה זה פה, הונקה זה שם. הונקה. אוקיי. יפית, בבקשה. כתיב. לא. משום מה, אגב, את בחברה טובה, כל התלמידים כשרואים את המילה הזאת, במקום לקרוא אותה נכון, אומרים כתיב. עכשיו תראי איזה שתי שגיאות את עשית, אני אסביר לך. קודם כל, אחרי כף יש אליף איזה כה, נכון? אחר כך אתה, יש לה מסכנה, רק כסרה קטנה, אז תי. אז ביחד זה כה, תיב. מה את עשית? עשית את הכה, עשית לה רק פתחה, זה כה. על התב נתת לה גם יא, אז אמרת כתיב. אבל שוב, תרגיש איתו כה בחברה טובה. אבל זה כה, תיב, אוקיי? אין כנראה מילים בעברית בצורה הזאת, תמיד שרואים דבר כזה, זה הצורה של כתיב. אוקיי, אז כתיב ותמשיכי. אני אגיד לך מה יפי, אני אשאל אותך עוד 10 דקות, עוד פעם תגידי לי כתיב. אוקיי, הבא. אבל יש למטה חיריק, למה כתיב? מה לא מוצא חן בעינייך פה? מה שקראה, חברה, כתיב. רגע, כתיב, נכון, היא קראה, זה נכון. הכתיב. אוקיי, עד כאן. יפית, תמשיכי בבקשה. כוס, יש שדה. כותב. כותב, יפה מאוד. כותב. אמרנו כתב זה סופר, אבל גם פקיד, אוקיי? כלומר, זה לא סופר פקיד, זה או סופר או פקיד. אגב, יש עוד מילה לפקיד, אבל יש בה אותיות שאנחנו לא מכירים, זה מועבר.
זה ממונה. לא בדיוק, זה מבצע, זה לא בדיוק ממונה, זה מישהו שמבצע עבודה סחירה, מועבר. אוקיי, תמשיכי. כביר. מצוין, תמשיכי הלאה. כביר. כיבר, כיבר. נכון, נכון. עכשיו כביר, אגב, כביר זה גדול, וכמו שבעברית גדול זה לא בהכרח גדול בנפח, אלא לפעמים גדול בחשיבות. אומרים אדיב כביר, אומר סופר גדול, לא מתכוונים שהוא שמן, אלא הוא בעל חשיבות. אותו דבר גם בערבית. תמשיכי. תרקה. יפה מאוד, תרקה. היה לנו מלי קראה מירה תרקתו. תרקה זה עזר. אוקיי, הלאה. אוקיי. כתבה. יפה מאוד, כתבה. זה בעבר. המילה אחריה זה יא יא יאקו יאק יאקטו יאקטובו יאקטובו יאקטובו. יפה מאוד, יאקטובו זה אותו פועל. עכשיו לנו יש נגיד זמן עבר, יש לנו זמן הווה, יש לנו זמן עתיד. בערבית יש זמן עבר כמו כתבה, וזמן העתיד הוא גם זמן הווה. אני אומר הוא יכתובו, זה למשל זה יכול להגיד גם כן שהוא כותב הרגע הזה, הוא יכתובו רסאלה, אבל אני יכול להגיד הוא יכתובו פיל ג'רידה כל אוסבוע, כלומר הוא כותב בעיתון כל שבוע. זה עדיין יכתובו אותה הטייה בדיוק של הפועל לזמן הזה. אם זה משהו ממש ממש בעתיד שהוא לא עושה היום, אז אני אומר הוא סייכתובו, כאילו שהוא יעשה את זה בעתיד. אבל יכתובו אין לנו זמן הווה אחר, כמו שבעברית, אני עושה. עשיתי, עושה, אעשה. לא, בערבית יש כתבה, ויכתובו, זה מה שיש. יש גם חוץ מזה זמן, זמן של ציווי, שזה משהו אחר. אוקיי, תמשיכי. תכתובו. אקלה. יפה. עכשיו שימי לב שפה על האות השנייה יש לנו זה עם סוכום. זה עם סוכום? כן. יאקו. עכשיו, כשאת רואה אליף עם המזה באמצע המילה, זה אומר שאת חייבת לבטא אותה. לפעמים בפתחה, לפעמים בבמה, לפעמים בסיכון. במקרה הזה זה סיכון, את עדיין חייבת לבטא, אוקיי? זה יאקולו. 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 יפה. יאקולו, אני חייב לבטא את האליף עם המזה, זה... במקרה הזה זה סיכון, אבל סיכון זה גם מבטא. אז יאכלו, זה הוא אוכל או יאכל. אחרון. יאכלו אוכל. יאכלו, הוא אוכל או יאכל בעתיד. קאנה. כן, קאן וקאן, עלה לה תקלן. לא, לא, תקלן. מישהו פתח דקן. לך, אבל שפתח דקן סוף המידה. זהו, אני אצטרך לענות. קאנה, ו? ו? יקונו. יקונו, מצוין. זמירה, עמודה השנייה. לקה. אוקיי. זקי.
אבל שוב, היות ויש שדע על עלייה, זה זקי. זקי. לא, טוב, זקי. מכירה, על עלייה, תתני דגש קצת. כן, אבל אני מכירה מישהו קוראים לו זקי וקוראים לו זקי, לא קוראים לו זקי. את קוראת לו זקי, אבל השם הנכון שלו הוא זקי. אף אחד לא, זה במדוברת, נכון, את צודקת. נכון. אל קווית. שוב, אם את קוראת מן הכתוב, אל קווית. אל קווית. אל קווית, כן, כן. ושוב, אנחנו מדלגים על ה... אל קווית. אל קווית. אל קווית, ווית. תמשיכי. לינה. אוקיי, הלאה. אורידו. לא, אורידו. אורידו. אורידו, אני רוצה, את יכולה להתרות את הפועל הזה? אנא אורידו. אנטה? תורידו. יפה. אנטי? תורידי. תורידינה. תורידינה? תורידינה. זה לא בדיוק כמו הערבית שלה, אוקיי? אנא אורידו, אנטה תורידו, אנטי תורידינה. הוא? יורידו. הוא יורידו. היא? תורידינה. לא. לא, כי אמרת תורידינה. מה כאילו דעמל ג'וז? מה כאילו דעמל ג'וז? אז רגע, עוד פעם, איך זה? אנטי, היא תורידו. גם תורידו כמו בחור? מכירים את הפתגם הזה, מקל עם דעבל ג'וז? נכון. לא כל מה שעגול הוא אגוז. נכון. אז אני חוזר, אנא אורידו, אנטה תורידו, אנטי תורידינה. הוא יורידו, היא? יורידו. תורידו. אנחנו? נורידו. נורידו, יפה מאוד. שאנחנו תמיד עצה, נתקעים, חוזרים לערבית שלנו, אוקיי? נורידו. אנחנו נרידו. אנתום? תורידו. אנתום תורידו. שלנו? תורידו. איך אנחנו אומרים בערבית? תורידו. אנתם? תרידון. תרידון. אנתום? תורידון. תורידונה. תורידונה. הם? הבנים והבנות. יורידו, יו. יפה, יורידו. הם מי רידון? בואו אנחנו אומרים, הם יורידו. יורידו. אני אגיד גם יורידונה. אוקיי? אנחנו, זה סתם ככה, כי אני סומך עלייך, אבל אנחנו נלמד את ההטייה של פעלים לעבר ולהווה עתיד הזה. אוקיי. תמשיכי. בנק. הלאה. קובה. הלאה. קנדה. קנדה. הלאה. טורקיה. יפה. לא התפתית להגיד טורקיה, כי באמת טורקיה. אוקיי. טורקיה. והאחרון. קנת. שוב, את מוכנה לנסות את הפועל הזה. הוא מאוד חשוב, היה, כאן היה, אז אנא, איך את אומרת בזה בעבר? אנא קונטו. קונטו, יפה מאוד. קונטו. אנטה? קונטה. יפה מאוד. אנטי? קינטי. קונטי. קונטי. הוא? קנה. קנה, זה כמו פועל, זה כמו שעושים קל, פועל קל. כן, הוא מתהפך, את האליף מופיעה ואני אגיד עכשיו. נכון. הוא הקנה, היא? קנת. קנת. אנחנו? קונה. קונה, יפה מאוד. אנחנו קונה. אנתום? רגע, נשאל את זמירה, רגע. אנתום? קונתום. יפה. הום? קנאו. לא? לא. קנו. קנו. את יודעת מי אומר קנו? בערבית מלסלם.
קאנאו, קאנאו. טוב, גבירותיי, אנחנו סיימנו להיום. תנסו, אני לא יודע אם תצליחו לקרוא את תרגיל 5 בעמוד 79. תנסו לקרוא. הל הדה. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? יודעות מה? אני אקליט את זה. עכשיו אני אקרא את זה, ותנסו לתרגל את זה בבית. אז אני אקרא, ככה שיהיה חלק מהווידאו. هل هذا كتابها؟ لا هذا كتابي سيب شتاين هذا كلبنا شلوش يا زكي هل لك دكان؟ لا أربع هذا كاتب تركي كبير خمس البنك بين بيتي والبريد عود طعم بريد عود طعم بريد شش أثاث بيتي هناك شبع تركت كلبي هنا وذهبت شموني هل كتبت الكتاب تشع هو أراد كتاب لينا عشر الكويت بلاد عشان ماشي مصيه שתקשיבו להקלטה הזאת בווידאו אתם יכולים להחזיר כמה פעמים ואחר כך תנסו לקרוא את זה לבד ולראות אם אתן מצליחות לקרוא את זה כמו שאני קראתי בעמוד. ואני שבוע הבא אני אפרסם את זה גם בנפרד אנחנו נתחיל בשבע וחצי, כי אני רואה שקשה לכן, לחלקכם לפחות להגיע בשבע ורבע, אז שיהיה בניחותא, נתחיל משבע וחצי עד שמונה וחצי. אז להתראות בינתיים. להתראות, לילה טוב. תודה לך על השיעור, עודד. תודה. לילה טוב.